בהמשך לדברים המקובלים שאני עושה בכל יום שישי, יש בלי עוגת תפוזים, אין מצב שאני לא עושה עוגת תפוזים. ככה לקום בבוקר, איזה פרוסת עוגה עם כוס קפה, לפני שכל הבית עדיין ישן. לפעמים אני מצפה אותה אך ורק עם אבקת סוכר. לפעמים בא לי ככה לשים עליה שוקולד. לפעמים אני בכלל פורסת אותה באמצע וממלאה אותה כשיש לי זמן ואני רוצה לשדרג. ואם זה בכלל בעונת התותים, אז אפשר אין ספור מילואים לעשות לעוגת התפוזים, שבבחינתי זה must בכל יום שישי. אצלי זה עובד בכל יום שישי. אז אני בעצם מתחילה להפריד לנו את הביצים, 5 ביצים בגודל רגיל. כמובן שאם זה בקיץ אז הביצים חייבים להיות במקרר. ביצה אנחנו בודקים אותה עוד בתוך הגוף שלה, האם היא קשירה לאכילה, אם אין בה סימני דם או סימנים של בצרה דיברה לי. אחרון, רעבוק. אוקיי ליה, הפרדנו את החלמונים ואת החלבונים, 5 ביצים, ואנחנו ממשיכים. אנחנו עכשיו אמורים להקציף את החלבונים האלה לקצף יציב. מה שאנחנו צריכים זה פשוט להתחיל בלי כלום. פשוט להתחיל להקציף ולא תוספת. ואז שבעצם הקצף מתחיל מעצמו לעלות, אנחנו נתחיל להוסיף את הסוכר. אפשר גם להפסיק, זה לא כזה נורא. אנחנו נתחיל להוסיף לנו את הסוכר. כפי שאמרתי, זה כמה יש פה ליה? שליש. אני אתחיל עם השליש הזה, ובואו נראה. לאט לאט. כמה פעמים. לא צריך להפעיל מיקסר בשביל עוגת הזאת, זה לגמרי עושה את העבודה. קצף אמור להגיע למצב של יציבות. זה לוקח משהו בין 5 ל-7 דקות. ואחרי שאנחנו נסיים להכין את הקצף, אנחנו נגיע לחלבונים, וגם שם צריך להוסיף את יתרת המצרכים היבשים. אוקיי, אז הקצף שלנו אפשר לומר כמעט מוכן. בואו אנחנו נראה לכם אותו, רגע. טיפה. אוקיי, בואו נעצור. יופי. הקרם שלנו, החלבונים שלנו מוכנים. עכשיו אנחנו עוברים הישר לתוך החלמונים. נוסיף פה עוד את אותה כמות של סוכר. זאת הכמות שאנחנו צריכים על מנת שהיא תהיה לא מדי מתוקה, אבל מספיק מתוקה בשביל להרגיש גם את המרכיבים, את המיץ תפוזים שבה. ובו אנחנו נעבור, נשים פה בערך כוס מיץ תפוזים. בעונה אז זה לגמרי עדיף שיהיו תפוזים אמיתיים, אבל אם אין תפוזים אמיתיים אז זה לגמרי עושה את העבודה, זה בסדר, לא צריך להחמיר עם כל דבר. אם יש, אין, בסדר. הלאה, אנחנו עוברים לשמן. הילדים אוהבים את זה ככה או ככה? הם אוהבים את זה בכל בדיוק, וזה טעים. אני הוספתי כוס של שמן לעוגה. מה נותר? קמח כתפיה. הכי חשוב, כי בלי זה, אם אתם לא שמים קמח תפוח, אז לא צריך את זה. אבל האבקת אפייה, אם אנחנו נשים קמח ולא נשים את האבקת אפייה, תצא עוגה. אבל לא תצא עוגה כזאת, פלנט כזאת, כמו בראוניס, ולא עוגת תפוזים שאנחנו רוצים להגיע לגובה. תפוחה ויפה. אז הנה, נוסיף שקית אחת של אבקת אפייה, ובעצם את הקמח. קמח אנחנו נשים כוס,
וחצי, לא צריך יותר, כוס וחצי קמח, שמנו אבקת אפייה, שמנו סוכר, שמנו שמן, שמנו את הכל, ערבוב קטן של המרכיבים האלה, שים יד, כי בדרך כלל קצת נתיב, קצת נתיב. העיסה הזאת אמורה להיות נבלית. אוקיי, גם עם זה סיימנו. קשה? לא. ערבוב קטן של הכל. אוקיי, בואו נמזג את שני הקערות ביחד. אנחנו אני מתחילה עם קצת, אתם זוכרים? לא מזמן עשינו את זה. זה המרקם שבעצם, אתם רואים אפילו שזה לא ייפול. תתחיל עם חלק. אני גם אוהבת לפעמים להוסיף פה צימוקים, פצפוצי שוקולד, אפילו תמרים, חתיכות של תמרים, אבל בסופו של דבר העוגה הזאת היא הכי טעימה כמו שהיא. עוגת השבת, עוגה שהיא מריחה, היא מביאה, היא מקבלת את השבת הלאה, ועכשיו אני יכולה להכניס כבר את כל הקרם שנותר פה, כל החלבונים, הקציפה של החלבונים, שבעצם הם אלה שנותנים לעשות את העוגה כזאת תפוחה. הנה לנו, ניתן להם שקיעה קטנה, עוד ערבוב קטן. הערבוב פה הוא חשוב, אבל לא ברמה כזאת לערבב אתם רואים, אני פשוט מקפלת. אני מקפלת פנימה, מלמטה אני אוספת ואני מעלה ללמעלה. פשוט הקיפול פה... שלא ירד הנפח של הקצת. שלא ירד הנפח, על מנת שנשמור על הנפח, וגם לערבב, שיהיה פה... אנחנו לא רוצים שיהיה לנו בתוך העוגה פסים לבנים. אנחנו רוצים שהעוגה תהיה עוגת תפוזים, כפי שהיא אמורה להיראות ולהיות. אוקיי, עוד טיפה, ויש לנו את הבלילה. כך. אין לנו עוגת תפוזים. חורף, קיץ, סתם ככה, תמיד העוגה הזאת אצלי היא העוגה הכי מתבקשת, ואני עושה המון עוגות, אבל בסופו של דבר תמיד בבית חוזרים לעוגה הזאת. אוקיי, מה נשאר לנו, ליה? תבנית, נכון. עכשיו, אפשר לעשות אותה בכל תבנית של 26. אני מאוד אוהבת לעשות אותה בתבניות כמו של פעם. אתם רואים כמה עבר על התבנית הזאת, מלראות אותה זה להבין, כן, עם עבר. פזם. נכון, פזם ועבר. אז שמן, אתם זוכרים, אני פשוט משפריצה פה כמה שפריצים קטנים של שמן. אני אמרח את השמן בתוך התבנית. טוב, אוקיי. מה נשאר, לילוש? מה נשאר? תעמיסי אותה. יאללה, להעמיס אותה. בבקשה. הכל. שום דבר פה לא הולך לנו לאיבוד. אוקיי, ליה. זאת העוגה, מכה. עוד אחד כל בועות האוויר, ביי. והיא כבר נכנסת לנו לתנור למשך, אני שמה אותה על טמפרטורה של 200 מעלות טורבו, עד שאתם רואים בעצם את העוגה בצבע שאתם אוהבים. לוקחים קיסם, נועצים אותה בתוכה, אם הוא יוצא יבש, מעולה, אם לא, עוד 2 דקות, עוד 5 דקות, לא למהר, בסופו של דבר היא תהיה מושלמת, טעימה, וגם לכם תהיה עוגה. כמה זמן עבר מה שהכנסנו את העוגה? 25 דקות? 25 דקות, אוקיי. העוגה שלנו אפויה, מריחה, מזמינה, היא תתקרר מעט, ועוד כמה דקות אנחנו נעביר אותה לכלי, עם כל הכבוד של השבת. אנחנו נעבירים אותה למקום של כבוד. כלי הגשה? שישי, שבת, ברור, כל שנותר, להצמיד את כלי הגשה.
דרך אגב, לפני, מאוד חשוב. מאוד חשוב. אני נותנת כמה ניעורים מהצדדים, לראות שהיא כבר מנותקת, לא צריך יותר מאחד, שתיים, מנותקת. לא צריך לחשוש, סך הכל זאת עוגה. 1, 2. שבת שלום. וואו. עוגה לשבת שלי. עכשיו אנחנו מן הסתם נביא אבקת סוכר, אבל היא עוד קצת חמה, אתם רואים עוד עדיין העדים יוצאים ממנה, וכשהיא תתקרר, זאת עוגה שהולכת להיות עם אבקת סוכר עליה. אהבה שלי. אם אהבתם, שתפו. ואני אשמח מאוד אם תכינו ותשתפו אותי איך יצא לכם. כי לי זה יוצא כל שבוע ככה. אם יש משהו שהוא לא ברור, לא מובן, אתם תמיד מוזמנים לשאול אותי את השאלות. ובעיקר, שיהיה לכם שבת שלום. אני